ליל מנוחה. כתבה ריקי זקן. הגיעה שעת החשיכה, נקבל אותה אלינו בשמחה. החלילן יושב על הירח, סרנדת לילה טוב פוצח. מחלל לו מחלל, והירח מתפעל ומתגלגל לו מתגלגל. הגיעה שעת הכוכבים שכולנו אוהבים. יוצאים עם החשיכה, נקבל אותם אלינו בשמחה. שיהיה ליל מנוחה. דוב מחפש אור. כתבה ריקי זקן. דוב הגיע לביתי, הוא רכה ברגליו ונכנס בצעדים כבדים. אמרתי, דוב הבעלת, לא כך עושים, לא מבעילים חברים. דוב במבוכה ביקש סליחה, אמר חשוך ביער ואי אפשר לראות דבר, שאל האם יוכל לקחת מעט אור מכאן אל היער. ואני את היער אוהב במיוחד, אמרתי לדוב אל תפחד, ניקח מכאן אור ונצעד אל היער ביחד. כן, אני את היער אוהב במיוחד, וכולם יודעים שבחושך מסוכן להיות לבד. ואם נעלם מן היער האור וכולם רואים שחור, זה קצת מפחיד, כי יש אויב ויש ידיד. אם נעלם מן היער האור, נדאג יחד שיחזור. בוא דוב, אל תפחד, ניקח מכאן אור ונצעד אל היער ביחד. דוב דאג ולא הרגיש בנוח, יד ביד נתנו זה לזה כוח. צעדנו בשקט כמו ננסים, הגענו ליער עם פנסים. צעקנו לחושך, אנחנו לא פוחדים, הרגשנו גיבורים עם הפנסים. הגענו ליער והיער מואר, רק אצל דוב החושך נשאר. פקח עיניים דוב יקר, הבט, היער מואר, חורש נהדר, מקושט באילנות. פקח עיניים דוב, ותוכל לראות. דוב עוצם עיניים, אינו רואה דבר, זה החושך רק אצלו, שלא נגמר. פקח עיניים דוב יקר, היער מואר.
עצים ירוקים, לרגליהם סנאים, רצים, באים, צמרות נושקות, לשמיים כחולים, ביניהם משחקים, תוקים ירוקים. דוב שתה קצר, פקח עיניים ואמר, תודה חבר יקר, ביער הזה אני נשאר. גילי ביער החלומות, כתבה ריקי זקן. גילי צוחק מתוך השינה, בחלום הוא אף פעם לא לבד. צונח גילי לאט וברכות, משחרר למצנח את החוט בזהירות, ונוחת תוך דקות ספורות, גילי ביער החלומות. וליער לא מפה ולא חיצים, הכיוונים אינם ברורים, שבילים מעורפלים ואורות שם נוצצים. והחושך לא מפריע לראות פנסים קטנים של חברים וחברות. גילי משפשף עיניים, הנה אריה, ויש לו כנפיים. גילי מטפס על גבו, והם השניים, יחד, נוסקים לשמיים. והשמיים סגלגלים, כוכבים מתגלגלים, צהובים דקיקים, את העמק מדליקים. וגילי, כה קרוב, ניגש אל כוכב אחד, צהוב, לספר לו שהוא מרגיש טוב. גילי צוחק מתוך השינה, בחלום, הוא אף פעם לא לבד. תחת כנפי אריה, מתקרבל, וזנב אריה, באף לו, מבלבל. חילזון ורוח, כתבה ריקי זקן. התעורר לו חילזון, הרוח לא נתנה לישון, באה לנשוב בכל כוחה, דווקא כשחילזון ביקש מנוחה. באה הרוח לזמר דווקא כאן ולא במקום אחר, וחילזון התעורר, והוא יצא אל הרוח לשאול לשלומה, למה קמה, ואולי התבלבלה. מבקש חילזון מהרוח בנעימות, לא עכשיו, כי הוא מת מעייפות. חילזון רוצה לישון, ורוח באה בססון, הביאה אמא מחול ומעט שערת חול, ודפקה חזק על דלת ביתו של חילזון, שממש בדיוק רצה לנוח, ובפעם אחרת לשחק עם הרוח. רוח באה בססון עם בלון ועפיפון, מנפנפת בחלון, וחילזון עוטף עצמו בשמיכה, מציץ ברוח השמיכה. שבשבת מסתובבת חלש ומהר,
חילזון עוצם עיניים, בקונחייה, מסתתר. הרוח שורקת, שיר מוכר, ליל מנוחה חילזון יקר, ונושבת למחר. הירח, איך עמוד, כתבה רגב הקן. זו שעה קטנה של לילה, והגיע זמן לישון. נעצום נא את העיניים, נסגור את החלון. רק הירח יחייך לו בחוץ, לירח אין פרצוף חמוץ. הירח נח מנוח, הירח חמוד. זו שעה קטנה של לילה, והגיע זמן כוכב. הגיע הזמן במיטה לשכב, קצת על הבטן, קצת על הגב. הזמן לחלום עכשיו. רק הירח יחייך לו בחוץ, לירח אין חצוף חמוץ. הירח נח מנוח, הירח חמוד. שקט מיוחד, כתבה ריקי זקן. זה השקט המיוחד שהגיע לבקר ממש לפני שעולה הבוקר. טל יצא לצחוק ושבלו לשדה התעורר, ומילה אינו אומר, כי הוא רק ואתה התעורר, מביט בטל המחליק על עלה, מחכה שהשחר יעלה. שקט מפוזר ברחובות, חתול רחוב יצא לצוד, שב לנוח בביתו. זה השקט המיוחד שהגיע לבקר ממש לפני שעולה הבוקר ומעורר. תכף יגיע הבוקר, ייקח את השקט למקום אחר. הבוקר יגיע, בשמיים יתפזר. נשמע שיר בוקר טוב, חזק עד השמש, טל מעלה התייבש. אז את השקט מחפש. לישון עם כוכב, כתבה ריקי זקן. בשעה שקיבו את האורות וביקשתי לישון. נפל לו כוכב אצלי בחלון. שר לי בשקט, אף אחד לא שמע. כוכב קטן שובר את הדממה.
אור כוכב קטן זורח, בחלוני כעת אורח. בוא כוכב, נלך לישון עכשיו, יחדיו. ישן כמו מלאך מיכאל, כתבה ריקי זקן. כוכב מתנפץ בין גלי הים אל תוך השקט, צולל עמוק. מיכאל מביט מרחוק. חולם על הגלים ועל הרעש שהם עושים. חולה מיכאל על הים. אל תוך השקט צולל עמוק, מתחת לקרית יש לו תמיד משקפת וטלסקופ, שיוכל להביט אל האופק הרחוק. מיכאל צולל בעומק, מוצא את הכוכב, אל המיטה הם שוחים יחדיו. עייף מיכאל, עייף לו, כוכב. גל מתנפץ, הביא עמו שקט, נופת. אור ירח מלא, על גלים שט לאט. ישן, כמו מלאך מיכאל, וכוכב דואג לו מלמעלה. עליו, מסתכל. ישן, כמו מלאך. מיכאל.